חברים, תדריך השיר, שיחה סרן, סעיף בייס, ראילי כרבר אבן נחמן, קונט, הונה זוקטונס, טויב מאויד להשליך עצמה על השם יזבורך, ולסמוך אולוב. כן, זו נסיגי תיכת מקושת ומר של הסעיף, ראילי כרבר גרד אותם, אני יודעתי כגודל השם, ממילא, דיארגושי אינה וייניג, וסמן שקומצו, אז אני יודעתי כגודל השם, איך וייס, אז גוטיס גרויס, מבייס גורני, שמשווה עצום מס בזיין ועצמאית, מיופי לפעמיר, דיגדול אז השם בריק מצו צדם, אז גלייך בסיכום דתוג, גיבס אחי בהנגן צדם איבשן, כי אני יודעתי כגודל השם. אז גדעי לי קרה ברב נחמן, אז דרכי, אז כתוב זיך, מים וגי גיוון, כשבוע היום, גלייך בסיכום דניים תוג, ידסור תוג, אני מויסר כל התנועס שלי ושל בוני והתלויים בי על השם יזבורך. שיהיה הכל כרצוינו יזבורך וזה טוב מאוד. אז מה אסביר? גם אז אין צורך לדרג ולחשב כלל אם ישנאי קורו עם לב מה אחש עושה מכל לב יזבורך. ואם הוא יזבור הרויץ בין אחר הוא מרוץ לישנאי בין אחר כרצוינו יזבורך. תעשה מרדי כאי בגיגם קייט. המדרר, דמר של סעיף, ואני יודעת כי גודל השם, יכבס, יכשפיר, פונדה וייטנס, גרוטיס גרויס, מבייס גורניש. אז אם יסים ברומה, זה נמסיף גימל שפטר. גרוטיס גרויס, מבייס גורניש, ממילא גיבס הכי בצעם. יחדפתום או שחדפתום? יחגייתום או שחגייתום? ידעתוג אין זיין עניין, יש פטר, שבס, יום טב, יחלטום או שחדף, השמחה, בוסידון או זיין. או בערך בין איבי גם צלמי בשני. ווסרוויל, את הרויס פיר. יכתוב או שחדף? מפלחכן ונטי ביטון זיינס.